ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, טיטי איילת אמרם, תלווה את התוכנית. שלום. אהלן. ערב טוב. מי את בעצם? תספרי לצופים. כמו שאז, בשבוע שעבר סיפרתי, אני קודם כל ליכודניקית. אוקיי. עבדתי בכנסת ובממשלה. אוקיי. המון שנים, וכרגע אני פה איתך. יפה, וגם יהיה איתנו אחד מבחירי עיתונאי ישראל, אני קורא לו. ארי שביט, ערב טוב. ערב מבורך. מה שלומך? מעולה. מה שלומנו? לא משהו. לא משהו. טוב, אנחנו תכף נדבר על זה. בואו נתחיל בציוצים. קדימה, איילת. אוקיי, תודה יריב, אבל את המתנה שלי קיבלתי מהסכמי אוסלו באמצעות כוח 17, מצויד באישור VIP, טווח אפס, כולל בידוע הריגה. המתנה ארוזה יפה בהר המנוחות כבר 20 שנה. בוא נסכם שההבנה שלך במתנות לא משהו. את יודעת על מה מדובר פה, איילת? בוא תספר לי. מדובר פה על סרטון שהוציאו מהשמאל, סוג של מתנה שבסוף התפוצץ, דוב נבון משחק שם, הנה, אנחנו רואים את הסרטון עכשיו, כן. והייתה ביקורת בימין, הם אומרים, אתם עושים סרטון נגד הריבונות או נגד נתניהו, תשתדלו לו לעשות פיצוץ בסוף, כי זה מזכיר לנו. מוכיח, כל כך הרבה. נדמה לי, הנה, בואו נראה את זה, אולי יראו אפילו את הפיצוץ. הנה, בואו נראה. לוקח קצת זמן. אתה חושב, ציירו אותנו אתמול? הנה, אנחנו רואים את זה. אנחנו יודעים מה יקרה שנפתח את המתנה הזאת. די, נו, אתם סתם חושדים. אתם מבינים? זה בדיוק הבעיה של אנשים כמוכם. בדיוק. אתם כל הזמן מחפשים. הנה. זה ממש, ממש, ממש... טוב, אז היו כאלה שכתבו... ארי, אם אתה רוצה, תגיב. אני רואה את הרינה בהינוחות. היו כאלה שכתבו, אתם נגד ריבונות, אתם נגד נתניהו. בלי פיצוצים בבתי קפה, כי לימין זה מזכיר. אני חושב לכל הישראלים אולי. אז אני אגיד לך בהפוך על הפוך. בבקשה. נדבר על הסיפור הרציני בטח אחר כך. כן, תכף נדבר. בגדול, העזרה שלי אליכם, אנשי הימין שאני אוהב אתכם, תיזהרו, כי הריבונות עלולה להיות האוסלו שלכם. אוסלו קברה את השמאל, ואם אתם לא תיזהרו, הריבונות תקבור אתכם. אופה, הבאת משהו, אני רק צריך להגיד שחדשות CNN בערבית אומרים שהריבונות כולה נדחתה למועד לא ידוע. אנחנו לא יודעים כמה הסיפור הזה מדויק, אבל אנחנו תכף נמשיך לדבר על זה. בואו נראה ציוץ הבא, מוסי. היו ימים, לא כל כך ממזמן, שנתניהו תקף את המשטרה והאשים אותה בשיקולים פוליטיים. המדינה רעשה וגעשה. חלקים בתקשורת השתוללו מזעם. רבים מאלה שהזדעזעו אז הם אלה שתוקפים היום את המשטרה, מסיתים נגדה וטוענים שמדובר במשטרה פוליטית, לאחר שביצעה מעצרים בהפגנה נגד נתניהו. פוזיציה... צביעות. טוב, זה זאב קם, הכתב פוליטי של התאגיד. ארי שביט, אתה רוצה להגיב לזה? אני חותם על כל מילה, רק זה עובד בשני הכיוונים. בדיוק, בדרך כלל, אני חושב, ואני רציתי לדבר איתך על זה שוב, זה אחר כך, ואני מוכן להגיד את זה עכשיו. תשמע, יש פה שיעור בצניעות מעולה גם על הימין וגם על השמאל. כל פעם מישהו מאוהב במשטרה, ומישהו אחר שונא את המשטרה, ואחר כך זה מתחלף. מתי נסכים? בואו נסכים, בואו כולנו נסכים. את המשטרה צריך לכבד, מהמשטרה צריך להיזהר, ואת המשטרה מותר לבקר. השמאל הדגים את זה השבוע, הימין צודק שהוא עשה את זה בחודשים האחרונים, וזה מותר לעשות. קדימה. אוקיי. איילת, רוצה להגיד משהו גם על זה? אני רוצה להגיד את הציוץ הבא, אם יש. בבקשה, קדימה, מוסי. מכל הלב, התעלה תת אלוף... לא, אל תקריא את הכל, שהם יקראו את זה, תגידי מה דעתך. אז אני, אוקיי. נתן זהבי בעוד פרץ של כלולות וגידופים. תקשיב, תקשיב, תת רמה כזאת באמת לא מכבדת, לא מדברת עליו בכלל, זה בכלל לא רלוונטי, אתה יודע מה? הוא לא רלוונטי. מה שרלוונטי זה כל מי שקורא את הציוץ הזה, מאותו מיליה, הברנז'ה השמאלנית, ושותק. זה מה שרלוונטי. את יודעת מה מדהים, איילת? מה? יורדים הרבה פעמים על הצל. שלא לומר עליי, על ינון, על הראל, על עמית, על קלמן, אתם בוטים. אנחנו מעולם לא כותבים ככה. נתן זהבי הוא אורח כבוד בשמאל, מחבקים אותו, כן, הוא מקלל, אבל הוא בסדר. הצל כתב ככה, או אנחנו שמאשימים אותנו. ואף אחד בשמאל לא אומר לו מילה. אני לא פונה לארי שביט, כי אני רואה שהוא נבוך. לא, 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 ממש לא. אבל זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק הנקודה. תשמע, אני לא רוצה להיות אישי, אז אני לא רוצה לסבך אותך. רגע, לא, לא, אני לא רוצה להיות אישי, גם לא קראתי, לא שמעתי. אוקיי. בגדול, הייתי מאוזן עד עכשיו, כן. אני איתכם. אני אומר לכם שבשמאל הברנג'אי יש הרבה פעמים יותר אלימות מאשר בימין שלכם. חברים, ממש, חברים, לחתוך ולהוציא את זה. ממש. יפה. כן? קדימה מוסי. יש עוד ציוץ? אוקיי, מפגין ימני תת רמה, מפגין שמאלני תת אלוף. אני אגיד לך, אולי ארי לא הבין למה מתכוונים. מבין מצוין. אני יכול להעיר? אז אולי הצופים לא הבינו. תראו, צופים יקרים. יש איזה קטע שהשמאל מצד אחד טוען שנתניהו ארדואן, והימין הוא פשיסטי. ודווקא בשמאל מקדשים גם בעצומות כל מיני תתי אלופים ואלופים. גם במועמדים לרשימות הפוליטיות, וגם עכשיו בהפגנות, לכאורה אם אתה ותיק,
ויש לך דרגה גבוהה, ואני באמת מכבד כל טייס, וכל אדם שהיה בצבא הגנה לישראל, אז הוא כאילו משהו מעבר. ואריה, אנחנו לא מבינים מה קורה פה. אז בוא, תסביר לנו. אני אחזק לך את זה. אני מספיק מבוגר לצערי, בשביל לזכור את מערכת הבחירות של 99. ואני זוכר איך הייתי מזועזע שיהיו שלטים של אהוד ברק עם מדי רמטכ"ל. זאת אומרת, בקר זאת, שזה לא הולך בדמוקרטיה. ואני חושב ששוב, פה אני כן אנסה ללכת לאיזום. מצד אחד, לאמיר השכל, ואני אומר עליו כמה דברים, מגיע לאנשים מכל הסוגים, מכל המינים, מכל העדות, מכל המגדרים, שתרמו לישראל, איך שלא תרמו, צריך לכבד אותם. מצד שני, מסכים. מבחינת זכות הפגנה, זכות הצבעה, ומשל כל, כולם שווים. כולנו שווים. כולנו שווים, ובמובן... נדמה לי שאני הדרגה הגבוהה פה בשולחן. חלק מהחבר'ה לא מבינים את השיח המתנשא שכלול בעניין. אבל אני חוזר, אני כן פונה לליכודניקים, לא לזרוק את התינוק עם המים, את מייסדי המדינה, את הצמרת הביטחון, את האנשים האלה, חלילה, לא לבוז להם בגלל שהם אנשי שמאל, ומצד שאין להם שום זכויות יותר. ארי, אנחנו ליכודניקים, אבל אנחנו גם אינטליגנטים וחכמים, אנחנו לא זוכים. באמת? אני אמור. אתה קולט, אנחנו גם בעלי תארים, ועושים דברים בחיים שלנו, אבל יחד עם זאת, ארי, אף אחד לא מדבר על השכל כהשכל ברמה האישית, תת-אלוף, אנחנו מתכוונים, לא יכול להיות, אני אזכיר לך, היו תתי-אלופים כמו שהוא גם פרופסור אלדד, היו את אתי איתם, אפי איתם, כן. סליחה, אפי איתם, שהוא חטף מכות. אני לא ראיתי אף אחד שיוצא להגנתו ועומד שם בשער. מה שקרה עם תת אלוף השכל, פשוט מה זה אומר? אם אתה תת אלוף, אתה לא יכול... כן, אני בא נשאר להתייחס לזה. אני לא יכול להתאפק. אני עם אפי איתם הייתי בהתנתקות. פינו את שנינו ממושב נצר חזני ביחד. כי אני חשבתי שחשוב להיות שם, וראיתי אותו מתנהג בצורה מרשימה באופן בלתי. אבל אני רוצה להגיד לך, אמרת משהו בתחילת דברייך. מה זה? ודאי שליכודניקים אינטליגנטים. ליכודניקים בהרבה מאוד מקרים, הרבה יותר אינטליגנטים, חלק גדול מאנשי השמאל והמרכז. אז זה אנחנו נחתום. בכלל זה לא נושא לשיחה. בוא נתחיל את הנושאים. מעניין אותי לדבר איתך, אתה עשית גם נטל אורכה ורובה של הארץ. כתבת נראה לי באנגלית את הספר המצוין והמוצלח ורב מכר, The Promised Land, נכון? My Promise. My Promise, אוקיי. ואני רוצה לשאול אותך מהפרספקטיבה שלך, איך אתה רואה את נושא הסיפוח, לוחסן, כמו שאנחנו קוראים לו, החלת הריבונות? תראה, אז אמרתי משפט אחד, אני אחזור אליו בקיצור. אני אומר, הייתי שמאל מתון, נהייתי מרכז קיצוני, אני מדבר עכשיו אליכם, אנשי ימין. כן. אני רוצה לשכנע אתכם לחשוב פעמיים על העניין הזה. ואני אגיד לך בדיוק למה. בגלל סביר מאוד שעם הפלסטינאים אפשר להסתדר. אני מדבר עכשיו לשיטתכם. סביר מאוד שעם ערבים לא יהיה נורא. יכולה להיות הפתעה פה, כי יש פה שדה יבש, בגלל המצוקה של הקורונה, במצב הכלכלי, יכולות להיות הפתעות, אבל סביר שנסתדר. מה שהכי מדאיג אותי זה אמריקה. ואת אמריקה אני מכיר. עכשיו, בואו נתן לכם נתונים. בישראל היום 2/3 מהצעירים הם ימנים. באמריקה 57% מהצעירים מגדירים את עצמם כליברליים, ו-12% שמרנים. אם אנחנו חלילה נעשה מעשה שרגע לפני שטראמפ אולי הולך, אנחנו נתפסים כטראמפ ומתחברים בדימוי שלהם ללבנים הגזענים, חלילה זה... כן, בואו, אני מבין מה שאתה אומר. אני אגיד לך במשפט, אנחנו נהיה הפסל הבא. הם עכשיו זורקים... אבל לא הבינו אותנו ככה אותו הדבר בשגרירות האמריקאית לירושלים? אז תשמע, כמה דברים. המצב באמריקה קודם כל מאוד השתנה, והמשקל של המהלך הזה הוא הרבה יותר משמעותי מהמשמעות. ברור, אני מבין למה שהימין אומרים, זאב, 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 היו עוד כמה צונאמים קודם שלא קרו. אנחנו חיים אחרי 10-12 שנים שהלך סבבה. לא לסכן את זה, אבל אני אגיד לך יותר מזה עכשיו. הסבבה הזה הוא הצלחה שלכם. חבר'ה, אל תנסו לקר, אתם בניצחון מטורף. אתם, המדינה עם כל... רגע, אבל בוא נמקד את זה, ארי. כי אתם קיבלתם יציבות, כאילו ההישג הגדול של נתניהו זה יציבות. אז בוא נדבר על הפיל באמצע החדר. הפיל באמצע החדר הוא בנימין נתניהו. תמיד. שהוא שם הרבה פעמים, תמיד פה בעשור האחרון לפחות. הוא שם הרבה פעמים על ידי ימין שהוא לא מספיק ימין, או לא מספיק מדינה, ימרו, והוא לא מספיק פוליטיקאי. תשמע, באופן אובייקטיבי, הוא הצליח לעשות פה שינוי בתודעת הקהל הבינלאומית, עם המדינות הערביות, עם המוסלמיות, עם ארצות הברית. תקשיב, ארי, זה לא יאמן הדבר הזה. קודם כל, אני איתך. אני איתך, אבל בוא נגיד מה. הוא הצליח עם סין, הוא הצליח עם הודו, הוא הצליח עם רוסיה, הוא הצליח עם אמריקה של טראמפ. אבל אני אומר לך, ואני אומר לך בתור אחד, אני שנתיים הסתובבתי בחזית של להילחם ב-BDS. אני אומר לך, אמריקה
אני לא רוצה להגיד יצאה מדעתה. אתה אומר שזה אוסלו שלנו. אני אומר לך, הברית של נתניהו ושל הימין הישראלי עם האוונגליסטים, עם שליש מאמריקה, עם שליש מאמריקה. יש שליש אחר שעוין אותנו ויש איזה שליש באמצע. לא לוקחים סיכון שאנחנו כל כך תלויים באמריקה, אני אומר לך, זה יותר חשוב מ-F-35. כי אם אתה מאבד את אמריקה, אז ה-F-35... לא, זה ברור. ארי, מה שאתה מנסה לומר, מה שעלול לקרות, זה שיהיה חיבור של האמריקאים עם הפלסטינאים. בדיוק. ההדה תהפוך להיות כלפי הפלסטינאים. בדיוק. Palestinian lives matter. זה מה שאני... מפני זה אני מדבר. זאת אומרת, אפילו אם יהיה אלימות מוגבלת של הפלסטינאים, לא משהו נורא. אנחנו נפעיל כוח. החבר'ה הצעירים האלו באמריקה, מבחינתם, כל הפעלת כוח זה פשע מלחמה. ארי, יש לנו עוד נושאים. מעניין אותך לשמוע, מעניין אותי לשמוע דעתך, שאתה בא אלינו, אנחנו שמחים על זה מאוד. הקורונה. איך אתה רואה אותה? אני אסתכן ויגיד מבחינה פילוסופית. אז בוא נדבר איתו, אתה ארכיאולוג, בוא נדבר איתו. אני ארכיאולוג. אני אומר לך, אני חושב ש... יותר נדבר רגע על ישראל, ההצלחה והכישלון של ישראל, אבל בוא נדבר רגע על העולמית. אני אומר לך, אני חושב שעד עכשיו, 4 חודשים מתוך האירוע, אנחנו לא מבינים איזה גודל של אירוע הדבר הזה. עד כדי כך. עד כדי כך. עכשיו אני אגיד לך למה. כי זה לא מתחיל בקורונה, וזה קצת מתחבר למה שדיברתי עליו. העולם של העשור או שניים האחרונים, מבחינתי, היה כמו בלון מנופח של אוויר חם. הגלובליזציה, הסגסוג הכלכלי, אתם אנשים מאמינים, ריק נפשי, ריק רוחני, ותרבות של זעם מצד אחד של צעירים וכן הלאה, מול ריכוז של עושר, אי שוויון, קפיטליזם שיצא מדעתו. כל זה, זה העולם ש-20 שנה אנחנו חיים בו. הקורונה היא כמו סיכה קטלנית. היא הולכת לפוצץ את כל זה? היא פוצצה. היא כבר פוצצה את זה? ולכן אני אומר לך, אנשים שמתעסקים פה בפלסטרים ואספרינים וכן הלאה, לא מבינים את העניין. אנחנו נצא כשנצא עם הדבר הזה, לעולם אחר, מבחינה כלכלית, מבחינה חברתית, מבחינת סדר עולמי, השלכות על כל החיים. הרי, אתה מפחיד אותי. לא, תשמע, יש פה גם הזדמנות. בוא, עכשיו בוא נגיד לך, אני הרי באופן מפתיע, אני מאוד לאומי. בצורה קצת אחרת מכם, אני מאוד לאומי. כן. אני אומר לך שהמסקנה של הקורונה זה מדינת הלאום. אין תחליף. לא האום, לא האיחוד האירופי, לא החברות... הגבולות הפתוחים. בסוף, בשעת צערה, רק מדינת לאום. אבל, ופה אולי הוויכוח, אבל אני רוצה לשכנע אתכם, היא חייבת להיות מדינת לאום נאורה. היא לא יכולה להיות רק כוחנית, היא לא יכולה להיות טראמפ. ולכן אני אומר לך, בוא נחפש את זה, אני תמיד מחפש אחדות, בוא נחפש את ההזדמנות, איך מחזירים ישראל שהיא ממלכתית, שהיא לאומית, אבל שהיא דמוקרטית, שנהיה ביחד. אריה, הלוואי עלינו. בלי הקפיטליזם. הימין מת לאחדות, והימין לא מת לקפיטליזם חזירי. לכן אני אומר. מתים לאחדות. לכן אני אומר, אני חושב שיש פה פוטנציאל מטורף. מצד אחד סכנות ואיומים, מצד אני חושב שיש פוטנציאל. אתה אמרת שאתה מכיר את ארצות הברית. אנחנו לפני המהפכה הצרפתית בארצות הברית. כלומר, גם אמריקה בעיקר הולכת לצאת, אתה יודע, או מורידים את הפסל של גרנט. של לינקולן. של לינקולן. תקשיב, מה הולך פה? תשמע, זה... של טדי רוזוולט. זה מעביר בי חלחלה. עכשיו, בוא נלך צד אחד. למה? מצד אחד צריך להבין. העוול שנעשה, אמריקה, בניגוד לנו, דרך אגב, עם כל הכישלונות בקליטת העלייה המונית, והעוול שנעשה ליהדות המזרח, והעוול שנעשה לאתיופים, ועוול ועוול ועוול, עדיין אנחנו הצלחה מטורפת לעומת אמריקה שלא שילבה את השחורים. תשמע, הערבים הישראלים משולבים בחברה הישראלית הרבה יותר... ברור, זה לנו זכות בכלל. זאת אומרת, אמריקה נכשלה ועשה להם, אבל מצד שני, תשמע, זה שדווקא זה יוצא עכשיו, הרי אמריקה צריכה להציל את עצמה עכשיו. אמריקה, בכל המשברים הגדולים של 100 השנים האחרונות, אמריקה הובילה את המאבק. מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, מלחמת... ארי, אני חייב להגיד... עכשיו אמריקה, אני רק אמא... אתה רואה, אמריקה לא מתפקדת, בלי מנהיגות רצינית, בלי מערכות רציניות, עם איזה מין מחלת נפש פנימית, הרסנית. אנחנו דיברנו על פוסט-ציונות פה, זה כמו איזה פוסט-ציונות אמריקאית שאוכלת... אתה מתחמק, אבל אנחנו הולכים לראות פה, אמריקה תצא אחרת? אני חושב, אמריקה לגמרי, ואני מאוד מודאג. אני אומר, אני רגיל לך משפט, הייתה בדיחה בשנות שבאו לוי אשכול ואמרו לו, ראש הממשלה, אנחנו מצטערים להגיד לך, יש בצורת. אז שואל, איפה? אמרו לו, בנגב. אמרו, מזל, דאגתי, פחדתי שזה בארצות הברית, במידווסט. אני בלילות לא ישן, לא בגללנו, ויש לנו מספיק צרות, בגלל מה שקורה באמריקה. מה שקורה באמריקה מאוד מאוד מדאיג, והוא ענק. הוא ענק. ארי, גם אני חולקת את חיי בארצות הברית חצי מהזמן. אני רואה מה שקורה שם. אין ספק שתהיה פה התכנסות כל מדינה, גם באירופה, גם בישראל וגם בארצות הברית, לתוכה. אבל אתה לא ציינת את הנושא של היהודים בארצות הברית. צודק. שזה סיפור עצוב וכאוב. אנחנו מאבדים את היהדות ארצות הברית לחלוטין, ואני לא יודעת איך יהודים יוכלו להצביע למפלגה הדמוקרטית ששינתה את הפניה, היא הפכה להיות שמאלנית. עובדה שהם עושים את זה. אתה לא מבין. עובדה שהם עושים את זה. אבל לחלוטין. הבעיה עוד יותר מחריפה. הבעיה החריפה. בחירות עכשיו, שלשום, שהפסיד הידיד ישראל הגדול, אנגל מניו יורק, הפסיד
ברוב גדול, המפלגה הדמוקרטית משתנה באופן דרמטי, ואת לגמרי צודקת. בצד הטוב, אני חושב שסביר שתהיה עלייה, אבל תשמעו, יהדות ארצות הברית במצוקה גדולה, כי היא קרועה בין שני אלמנטים. ואני אגיד לך יותר מזה, מדינת ישראל לא עושה מספיק לדעתי, הם עזרו לנו בהתחלה. מדינת ישראל לא עוזרת מספיק היום ליהדות ארצות הברית, ויש לה את הכוח לעשות. לגמרי. לעשות דברים. דווקא, שוב, אני מסכים, אנחנו מסכימים על זה. ישראל, הציונות כל כך הצלחה, אנחנו המובילים של העולם היהודי. אני מסכים איתך. הם דאגו לנו שהיינו חלשים, אנחנו עכשיו צריכים לדאוג להם. אני רוצה לבוא, להספיק איתך עוד נושא בקצרה. האם אתמול המשטרה טעתה שיצרה את המפגינים שכן חסמו את התנועה, או שהיית צריכה להעלים עין ולתת להם? אני מדבר איתך על יחסי משטרה, משפט, הפגנה. חד משמעית, המשטרה התנהגה בכוחנות, בברוטליות ובטיפשות. לא הייתה שום סיבה לעשות את מה שהיא עשתה. יחד עם זאת, אני לא מאלו שמייחסים מיד תיאוריות קונספירציה, וזה חוזר לשיחתנו קודם. כן. זאת אומרת, אני חושב שמה שאנחנו רואים, שבהרבה מגיעים, ואני מחבל אותך לזה, זאת אומרת, אני רואה את זה, עזוב את נתניהו, אני חושב על גם הרלוביץ'. איך התנהגו עם הרלוביץ'? ואני הצטערתי מאוד שלא ראיתי את ארגוני זכויות האדם מגנים על הזכויות של מר אלוביץ' שהתנהגו אליו בצורה, ואין לי מושג אם הוא אשם או לא אשם. ארי, הכל פופוזיציה? זה מה שמזעזע, ולכן אני אומר הכל, כולנו, הכל בפוזיציה. כל השיחה הזו, אני מציע לכם אחדות, אני מציע לכם, אנחנו מקבלים אותו. על זה שמצד אחד צריך לבקר את המשטרה כשהיא זה, ומצד שני לכבד אותה, לתת לעשות את עבודתה, ואני חושב שאנשים שכל כך בשמאל, שכל כך כעסו על המשטרה עכשיו, שיחשבו מה הם אמרו לפני חודש, חודשיים, ישראל היא המדינה היחידה בעולם, עד עכשיו, שהשמאל מגדיר את עצמו כמפלגת המשטרה, אין דבר כזה בעולם. בדרך כלל, השמאל והליברלים הם ביקורתיים לגבי המשטרה, הם חשדנים. אין כזו מדינה בעולם. רק בישראל, מפכ"ל המשטרה הוא הגיבור של השמאל. אז אני, מבחינה זו, עם כל האירועים הנוראים אתמול, אני שמח שמשהו קרה פה, איזה מכת מציאות. בקצרה. בקצרה, אני רק רוצה להגיד, שאני מסתכמת את זה ככה, ששופטת שדנה במעצרו של השכל אתמול, טענה שהמעצר שלו זו סתימת פיות. השופטת שדנה במעצרה של שפי פז, טוענת שזאת שמירה על הסדר והיציבות הציבורית. זה אומר את הכל. ההבדל בין... בוא ניתן לה, בוא ניתן לה. רק במשפט אחד, אני בתור ידיד מערכת המשפט, ומי שמאמין בה ולא רוצה שהיא, אני רוצה שתהיה עצמאית וחזקה, אני אומר, מערכת המשפט חייבת להתעורר. זה שאת מרגישה ככה, ואתה מרגיש ככה, ואתה אמרת לי כמה פעמים, כמה דברים שעשו לי צמרמורת, לא יכול להיות. וחובת מערכת המשפט להוכיח בפועל, לא רק בלב, שהיא הוגנת כלפי כולם, והיא לא מפלה, וכרגע זה לא המצב, והיא צריכה לשנות את דרכיה. ארי שביט, כרגיל לא נגרב, יכולנו לדבר פה על עוד הרבה נושאים, מרתק, תודה רבה לך. תודה רבה. נמצא איתנו בסקייפ דוקטור אשי, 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 אשי שלמון. ולא בסקייפ, בטלפון, שלום לך אדוני. שלום ארי. אתה המנהל המחלקה יחסים בינלאומיים במשרד הבריאות, מה קורה עם קבינט הקורונה, מה קורה איתנו? קבינט הקורונה, מטבע הדברים, שמע דעות שונות. אנחנו הצגנו את התחלואה כפי שמתפתחת בישראל, עם ההמלצות המאוד ברורות שגם השר יולי אדלשטיין עכשיו פרט במסיבת העיתונאים. חלק מהשרים ביקשו עברות, חלק מהשרים חששו מההשלכות של אותם צעדים, ואני מניח שהקבינט יתכנס... האם אתה מקבל את ההבחנה שנשמעת לאחרונה בין נדבקים לחולים, כלומר, באופן... ממש לא. אבל תשים לב שאחוז החולים, אחוז החולים ירד באופן משמעותי יחסית לנדבקים, אם אתה משווה את זה לתחילת כל המשבר הקורונה. אז אני שמח שוב להדגיש מה שאני חוזר ומדגיש, ואני אומר גם כאן. אנחנו, את הגל הנוכחי, התחלנו עם בני נוער ואנשים צעירים בשנות ה-20 לחייהם. זו אוכלוסייה ש... נדבקת ומדביקה לשמחתנו, לא חולה לרוב במחלה קשה, ולרוב לא מסתבכת עד לכדי הנשמה. אבל הילדים האלה, הנערים האלה והצעירים האלה הדביקו כבר את דור ההורים, ואנחנו רואים את זה בצורה ודאית. דור ההורים בתורו מדביק את אוכלוסיות הסיכון, קרי המבוגרים, הקשישים ואנשים החולים, ולצערים אנחנו כבר רואים ניצנים. מה שאומר שאנחנו נראה את אותה תחלואה שאנחנו מקווים כל כך שלא תהיה רק בעוד כשבועיים עד שלושה מהיום. אני הזמן לפעול, כי אם נפעל בעוד שבועיים שלושה, אנחנו כבר נתמודד עם סדרי גודל אחרים לגמרי. דוקטור אשר שלמון, תודה רבה לך. השכלת אותנו. בבקשה. להתראות, אנחנו נצא לפרסמות. ערב טוב לפרשן הצבאי שלנו, קובי פינקלר. ערב טוב. כדור רעש מתפוצץ באמצע הלילה בטהרן. מה? קודם כל, התיאור שלך הוא מדויק לחלוטין.
וגם מדויק להגיד שאכן, כמו שהאיראנים אמרו, זה כתוצאה מגז, מכל מיני בלוני גז שהתפוצצו. עכשיו משם, איך נגיד, מתפצלות התיאוריות. יש תיאוריה שמדינה, נורווגיה או שוודיה, באמצעות סייבר פוצצה, נדמה לי, זה נקרא פרג'ין, האזור. פרג'ון, כן. פרג'ין, פרג'ון, זה אזור. מה התפוצץ? מפעל לייצור טילים או קשור למפעל הגרעיני? לא, התפוצץ מפעל לייצור טילים. מדויקים. מפעל לייצור לא רק של טילים וטילים מדויקים, אלא גם כל המפעל המרכזי שלהם לניסוי של כל הטילים. פגיעה קשה? פגיעה קשה מאוד, כיוון שיש פה שתי תחנות. תחנה ראשונה היא אותו מפעל שמייצר את הטילים. הנקודה המרכזית שעליה עבדו האיראנים בשנים האחרונות היא המנהרות התת-קרקעיות שבהם הם ניסו את כל הטילים הללו. איך כלומר, מנסים טיל במנהרה? או, כאן הייתה נקודה מאוד מעניינת, שאפשר לומר שמדינה במערב כלשהי בעלת יכולת סייבר, ואחת מהן יכולה להיות ארצות הברית, וישראל יכולה להיות גם כן, כיוון שהיא גם בעלת יכולות סייבר לא פחותות, ונזכיר, כמו שדיברנו קודם בשיחה הקודמת, את הפגיעה בנמר בלדר על... בלדר הבאס, כן, נכון. זה המשך של זה. נכון. אבל לא הבנתי איך עושים ניסוי טילי בתוך מנהרה. אתה רואה טיל במנהרה? לא יורים את הטיל בתוך המנהרה, אלא באמצעות המחשוב, רואים את כל היכולות, מה שמסוגל הטיל הזה לבצע. כיוון שהם עושים את זה עמוק במעמקי האדמה, הם מסוגלים, הם בנו שם אולמות אדירים, ששווה, קשה לשוות את גודלם ואת יכולותיהם. הכל הושמד? הכל הושמד. עכשיו, הטענה של האיראנים, ובצדק, שכאן הייתה התפוצצות כתוצאה מתקלת גז. השאלה מי גרם לתקלה? נכון, אני יכול להסביר לך מה שקרה שם. מי עשה את זה? אינני יכול להסביר. אפשר להסביר את זה? האם אנחנו רואים שינוי במדיניות של מדינות שונות בעולם כלפי איראן, שמעבר לתקיפות בסוריה ועיראק, בנדר אבאס, הזכרנו את זה מקודם, את ההשעיה בפעילות של הנמל לפני מספר שבועות, ועכשיו, האם זו התחלה של שרשרת תקיפות בתוך איראן באמצעות סייבר? ואולי השאלה היא למה דווקא עכשיו... אז אני אסביר את זה, ונעלה לך קודם, ואחר כך ברשותך גם לך. קודם כל, הרמטכ"ל כוכבי דיבר בשבוע שעבר בצורה מפורשת שאיראן מתחמשת עכשיו לא רק בנשק לא קונבנציונלי, קרי הגרעין, אלא מתחמשת גם בנשק קונבנציונלי, וצריך לעשות לזה סוף. וראה איזה פלא, כמה ימים לאחר דבריו של הרמטכ"ל, הושמדה כל המערכת שגם מייצרת את הטילים המדויקים. משם שולחים את הטילים לסוריה גם? משם מעבירים את הטילים לסוריה אחרי הבדיקה שלהם. כן. כלומר, הבדיקה לא צריכה להיות בשיגור, אלא הבדיקות נערכות היום באמצעות רובוטים, באמצעות מחשבים, לראות את הטכנולוגיה של הטיל הזה מסוגל לייצר. מדהים. בודקים טיל-טיל. בודקים טיל-טיל, כמו שהדוגמה שהייתי פה לפני שבועיים, ברפאל. כאשר רובוט בודק טיל-טיל, בודק את כל המערכת שלו, את ראש הנפץ שלו, את מידת הדיוק שלו, את מידת היכולת שלו לעמוד בעומסים הגדולים. וזה איך קשור את... לזה שאנחנו כבר ביום, 5 ימים ברציפות, ישראל תוקפת בסוריה יום אחרי יום. יש תקיפות. קודם כל אני חייב להתנות. אמרת למה? אתה רוצה להרוג? לא, זה אמרתי את העובדה שהרמטכ"ל דיבר עליה. למה למדינת ישראל, או לכל מדינה שעשתה את זה במרחב הזה, הגיע מידע מאוד ממוקד בשבועיים האחרונים. המידע הזה מצטבר. ואז ההחלטה... מידע שמה? מידע שהאיראנים גם מעבירים נשקים. בשבוע שעבר, דוגמה מאלפת, ביום רביעי בבוקר מגיע משלוח נשק, זה עובדתי, זה לא פרשנות. מגיע משלוח נשק מאיראן לאחד הבסיסים במזרחה של סוריה, על גבול עיראק-סוריה, כמה שעות לאחר מכן, 8 שעות לאחר מכן בצורה מדויקת, אפשר לומר, ב-5 אחרי הצהריים זה מגיע, 2-3 לפנות בוקר, הטילים הללו מושמדים. כלומר, היכולת... קובי, האם נרדמנו בשמירה? אנחנו עכשיו 5 ימים ברציפות, יש תקיפות בסוריה, האם יכול להיות שהאיראנים הצליחו להעביר הרבה פעמים נשקים, ולא שמנו לב, עכשיו פתאום הגיע מידע, וישראל התעוררה? לא, פשוט זה הגיע לידי ביטוי מעשי בשטח. 70% מהדברים אתה יודע, 30% לא יודעים עליהם, זה מב"ם, מלחמה בין המלחמות, והרבה מאוד משתיקים אותם. כמו הפיצוץ הזה, אף אחד לא היה מדבר עליו, אילו האיראנים בעצמם לא היו צריכים להסביר לתושבי האזור, למה פתאום מתרחשת לפטריית גז מעל המדינה. אנחנו צריכים לסיים, קובי. אני רוצה לשאול את השאלה האחרונה לגבי אמירה של כוכבי לגבי מלחמה אפשרית בעזה. זה התקציב או באמת קורה משהו בדרום?
קורה משהו בדרום בגלל שהם מבינים שהם לא הולכים לשום דבר. הקורונה מצטה את עצמה, המסע ומתן עם השבועים לא הולך לשום מקום, למרות שרק לפני שעה שר הביטחון גנץ נפגש עם משפחתו של הדר גודין, השם יקום דמו, למה? כי בשבוע הבא, אנחנו עושה גם יום שידורים מיוחד כאן, זה יום השנה השישי למלחמת צוק איתן, לא למבצע צוק איתן, כן. ולכן מתחת לפני השטח בוערות כאן בעירות, שיכולות להביג על ידי הסלמה, כמו שראינו ביום שישי בערב. קובי פינקלר, הפרשן המצוין שלנו לענייני צבא, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. ואיתנו נמצא הפרשן המצוין שלנו לענייני ערבים, מודקה קדר, ערב טוב. ערב טוב מאוד. תשמע, אתה דיברת איתי השבוע ואמרת שעשית איזה סקר מעניין, שחשבנו שכדאי שכל הצופים שלנו ישמעו עליו, בוא תספר את הסיפור. אז ככה, אני כבר תקופה ארוכה פעיל בטוויטר הערבי. אני כותב בערבית, ועונים לי, ויש ויכוחים על מה שאני אומר. ויש הרבה מאוד התעניינות במה שיש לדוקטור ישראלי לומר בערבית. ביום חמישי האחרון עשיתי משאל בזו הלשון. אם אנחנו יודעים שכל קטע אדמה שישראל מספחת, הוא ניצל מהגורל של סוריה ועיראק ולוב ותימן, האם אתה בעד סיפוח עמק הירדן וירושלים לישראל? צריך להגיד שמה שראינו עכשיו זה תרגום של מה ששאלת בערבית. תמשיך בבקשה. כן. וענו עד עכשיו 2,700 איש, וקצת יותר משליש מהם מעדיפים, כן, אומרים כן, שבהחלט הם בעד סיפוח השטחים הללו לישראל. מדהים. שמעון, תראה, שליש זה אומנם לא רוב, אבל אם היית עושה את זה לפני שנתיים או שלוש, זה היה אפס. שליש מהאנשים תומכים בעמדה הישראלית. איך אתה מסביר את זה, מודקה? איך זה יכול להיות? אני לא מבין את זה. דבר ראשון, נפל להם הסימון, ובשבילם ישראל זה מתחילה להיראות כסוג של פתרון, ולא הבעיה. דבר ראשון. דבר שני, נמאס להם מהפלסטינים, ואם זה מנוגד לרצונם של הפלסטינים, אז אדרבה ואדרבה, שישראל תעשה את זה. היו כאלה שהיום כתבו לי במפורש, ישראל צריכה לכבוש את כל המזרח התיכון כדי להביא סוף למלחמות. כלומר, יש ממש שינוי תפיסתי של אותה אוכלוסייה ערבית שצריך לעשות פה איזשהו שינוי. זה כבר לא רק העם הפלסטיני שאותו צריך ללכת אחריו ואותו צריך לקיים? כן, אבל המעניין שיש גם תמורות אדירות גם בציבור הפלסטיני. יש טענה שאומרת שהרוב הגדול של הפלסטינים היום בכלל לא רוצים מדינה פלסטינית כי היא תהיה מושחתת, כמו האשף או מדינת חמאס שאף אחד לא רוצה, לפחות בשלב זה. ולכן הברירה הישראלית זה האופציה הכי טובה שיש להם. ולכן יש היום הרבה הרבה יותר אנשים שמוכנים בכלל לחשוב על מה שאני כבר מדבר שנים, זה על תוכנית האמירויות. זאת אומרת, הכפרים מסופחים לישראל, והערים ביהודה ושומרון יהפכו כל אחת לעיר עצמאית על בסיס החמולות המקומיות. והתוכנית הזאת של האמירויות שאני שומעת עליה כבר הרבה פעמים, והיא באמת מתחילה לתפוס תאוצה, האם היא גם תופסת תאוצה אצלם בצד שלהם? בהחלט, זה מה שאני אומר, לא רק אצלנו. גם שם יש אנשים שמבינים את ההיגיון, לא רוצים את הרשות המושחתת הזאת, שכל מה שהיא עושה זה לגנוב את הכספים של אנשים, ועכשיו, בגלל הסיפור הקורונה, אנשים הרבה יותר רגישים לנושא של גנבות, מכיוון שזה גונבים להם את האוכל מהפה. דוקטור, זה כבר לא משהו שאפשר היה. זה משהו מודקה, מרוב עצים אתה לא שומע אותי. אתה יודע, הדוקטורים שומעים רק את עצמם. להתראות, תודה רבה לך, מודקה קדר. ערב טוב. תרגיש טוב. גם אתה. אנחנו נצא לפרסמות, אל תלכו לשום מקום. תכף נהיה פה. מתברר שבשעה שאנחנו עוסקים בכל העניינים הגדולים, קורה משהו ברמלה. ערב טוב לארל צ'ואם, חבר מועצת העיר רמלה. ערב טוב, שימון, ערב טוב. מה קרה ברמלה? מה קרה ברמלה? שבאת מרמלה לאולפן שלנו בירושלים. טוב, אז אני אתאר, אני אסביר למה אנחנו פה. אז באמת, אני אספר בקצרה. במהלך תקופת הקורונה, אני חבר מועצת העיר רמלה, במהלך תקופת הקורונה התכנסה ועדת שמות והנצחה בעיריית רמלה, ודנה בין היתר בשינוי שמות של הרחובות. הוועדה בעצם קיבלה את הצעתו של אחד מחברי הסיעות הערביות,
והיא אישרה את הצעתו לשינוי שמות של שני רחובות. רחוב אחד תקע עם גרשיים, ורחוב אחד תקב. אוקיי, זה שמות סידורים, היסטוריים של פעם. לשמות, שימו לב, לאיזה שמות? לשמות של שתי זמרים ומלחינים, אום קולטום ומוחמד אבדל וואב. שידועים גם כאנטישמים. שידועים גם כאנטישמים, כן. מחר אמורה להתקיים ישיבת מועצת העיר, שאם היא תאשר את הפרוטוקול, אז בעצם הנושא ייכנס לתוקף מיידי, והשמות יועברו לביצוע. תסביר לי מה קרה לוידל, אני מכירה אותו כל כך הרבה שנים. קראת על זה. טוב, אז באמת אני יכול להביא את הצד שלי בנושא הזה. בשנתיים האחרונות, שלא יובן, לפני זה, אנחנו בעד דו-קיום. בסדר, אנחנו בעד דו-קיום, שלא יובן איזה שזה, בעד, אנחנו בעד דו-קיום. במישור של הזכויות, האזרח, התושב הערבי צריך לקבל בדיוק, כמו שמקבל התושב היהודי, אם זה בחינוך, ברווחה, בביטחון, בתשתיות, אין על זה ספק. אבל לא יכול להיות שנבוא מתוך הגדרת הדו-קיום, מתוך זה שאנחנו מכירים בדו-קיום, ונאבד את הזהות היהודית של רמלה. בשנתיים האחרונות מה שקורה, קורה תהליך לא פשוט ברמלה. זה מגמה שהתחילה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היה מסיבה, מסיבה שאנחנו יזמנו בזמנו לרגל שחרורו של אלאור עזריה מהכלא הצבאי. אנחנו יזמנו את המסיבה, גם אז הוא, גם אז ראש העיר... מה אחוז הערבי? אני אסביר. גם אז ראש העיר גמגם, מה שנקרא, התקפל, והמשיך אחר כך בנושא של... אני אסביר. עוד שאלה נוספת, האם השכונות, הרחובות האלה, הרחובות האלה הם רחובות שגרים בהם רק ערבים או שגרים בהם יהודים? לא, אני אסביר על השכונה, אבל שנייה, רק כדי להבין את התהליך שיש לנו, את התהליך שיש לנו ברמלה, בסדר? בבחירות האחרונות בעצם ראש העיר נבחר, בתמיכה מובהקת של הציבור הערבי, 90% בחרו בו. זה המשיך אחר כך בזה שהיום הקואליציה ברמלה, אני חבר מועצה, הקואליציה ברמלה נשענת באופן מוחלט, על הסיעות הערביות. איך זה יכול להיות? לא ברור. לא הבנתי. מה אחוז הערבים ברמלה? אחוז הערבים ברמלה 25% בערך. אוקיי, למה אין לו רוב יהודי לראש העיר? לא, היום בקואליציה למעשה מתוך 19 חברים... מאיזה מפלגה הוא ראש העיר? מפלגת הליכוד. נו, ליכוד, מה הבעיה? אתם איתו בקואליציה? לא. למה לא? אנחנו חברי אופוזיציה, אנחנו לא נשב בקואליציה שבעצם לא מקיימת את העקרונות שלנו, אנחנו חרטנו על הדגל שלנו. הציונות הדתית, ימינה, או לא משנה איך קוראים להם, אנחנו יושבים... הם באופוזיציה? אנחנו יושבים באופוזיציה, יחד עם סיעות... אז מי יושב איתו בקואליציה? יושבים איתו בקואליציה מפלגות הערבים, עוד מפלגת ש"ס, עוד כמה מפלגות של בוחרים, והליכוד, בעצם הערבים נותנים לו את הרוב בקואליציה. מה שאומר שזה תלות מוחלטת בסיעות הערביות, אוקיי? ובגלל זה אתה טוען שהוא נותן להם את ההופך את השמות. ברור. לא רק השמות, השמות זה סוף של תהליך. מה עוד הוא נותן? זה אי אכיפה של בנייה בלתי חוקית, זה אי אכיפה של כל דבר, של כל דבר בעניין, זה השתתות על קרקעות, זה עבריינות, זה יד רכה בכל מה שקשור לעבריינות, לעבריינות בנייה. אתה אומר פה דברים לא קלים בכלל. דברים קשים. דברים נכונים, דברים נכונים. אפשר לראות את המציאות ברמלה, לראות את הדברים. והשמות בעצם, אם נחזור לנושא של השמות, אז השמות בעצם זה קצה הקרחון, זה קצה הקרחון של תהליך שלם, שבעצם מנסים לשכתב לנו את ההיסטוריה. שעת לגבי השכונה. השכונה מדובר בשכונה שהייתה השכונה, עד לפני 20 שנה הייתה שכונה יהודית לגמרי. לפני 20 שנה הפכה להיות, נכנסו ציבור ערבים, קצת משטאפים נכנסו לשכונה. היום היא שכונה מעורבת. יש שם בתי כנסת והכל? יש שם בתי כנסת, זה בדיוק המשפט הבא שלי. יש שם בתי כנסת ויש שם מוסדות חינוך, ואנחנו, גם גרעין תורני וגם שותפים אחרים, בעצם המעמד שלנו היום... לא הצלחתי להבין למה אתם לא בקואליציה. לא הצלחתי להבין. המעמד שלנו היום, אני אסיים ואני אענה. לא, עזוב, עזוב, בוא, אל תנהל את הרעיון. למה אתם לא בקואליציה? אנחנו לא בקואליציה, כי בעצם אנחנו חרטנו לדגל שלנו כמה עקרונות. עיקרון אחד זה נושא של אכיפה מול הבנייה הבלתי חוקית שמשתוללת ברמלה. אוקיי? הנושא השני זה הנושא של המואזין, שאפשר לייחד לו אייטם בפני עצמו, אבל זה הנושא של המואזין. הנושא השלישי שחרטנו, זה כל הנושא שגם ההשתלטות על קרקעות, וגם התננו את האימצות שלנו בקואליציה ברוב יהודי. ברוב יהודי, כדי שהקבלת ההחלטות תהיה ברוב יהודי, בכל רוב יהודי. אז אתה מבין, שמעון, עוד יכול להיות מצב שברחוב אום קולטום יהיה בית כנסת תורת יעקב. זה לא יכול להיות מצב, זה המצב. זה בדיוק כזה. השכונה הזאת היא בעצם, אם אנחנו נסתכל על שתי הרחובות, זה בצורת מזלג. זה תקע ותקע, והופכים לאום קולטום ומוחמד אבדל וואב, אוקיי? ובבסיס המזלג, אני מנסה לתאר את זה קצת במפה, בבסיס המזלג יושב שם בית כנסת. בית כנסת ששם הכנה תלמוד תורה, וכנסת תימני, אגב, שלפני כמה שנים נזרק שם רימון. נזרק שם רימון במהלך יום כיפור.
שזה דורש ברור. אז איפה פני הדברים? זאת אומרת, אז מה הולך לקרות? כרגע בעצם יש לנו מאמץ. מאמץ גדול גם לרתום את הציבור, את הציבור הרמלאי, וגם מי שאינו רמלאי, וגם להשפיע על חברי המועצה, להצטרף אלינו. דיברתם שוב ושוב עם ראש העיר? דיברנו עם כל מי שצריך. כרגע יש פה שבוי, לא שבוי במובן הזה, שבוי פוליטית, בהדף של הסיעות הערביות. אנחנו באים ואומרים בצורה חד וחלק. חד וחלקה. אנחנו רוצים שכולם יצביעו נגד הדבר הזה. זה פשוט עוד לא התייחס... הראל שואם, חבר מועצת העיר רמלה. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. בהצלחה. אנחנו נצא לפרסומות. תמונות אני... כן, ריבונות, כן, יש לנו תמונות חננז מערב טוב, קמת ארכיאולוגיה. תסתכל עליי, לא עליה. אגב, תנו לי רק להציג אותו. ריבונות, לא ריבונות, בואו נראה מה קורה בשטח. אתם יודעים שהייתי ארכיאולוג, אפילו גם עבדתי עם חנניה. בואו נראה מה קורה בשטח, מבחינת עתיקות. מבחינת תכלס, יש עוד עתיקות, חנניה יזמי? תראה, אנחנו מבחינים בשני שלבים. בשלב של לפני הקורונה והשלב של אחרי הקורונה, שבעצם נמשך עד היום. אנחנו מרגישים שבתקופה הזאת, בגלל החוסר עבודה שלהם, בגלל הסגר ובגלל... הם ניצלו, מנצלים את המצב הזה של חוסר תעסוקה, ואנחנו רואים התגברות רצינית מאוד של שוד העתיקות. ואנחנו רואים את זה בשטח. תשמע, נדמה לי שרשות העתיקות העבירה תקנה, אי אפשר יותר לפתוח חנויות חדשות של עתיקות בירושלים, ליד קינג דיוויד. לאן זה הולך? נגיד, הם הוציאו עתיקות, לאיפה הם הולכים? זה נכון, זה נכון, אבל יחד עם זה אתה רואה שהשוד ממשיך להתגבר בלי שום קשר לזה. בלי שום קשר. ללא קשר לזה, ואצלנו במיוחד ביהודה ושומרון, אין נושא של סחר בעתיקות. לא, אבל אתה אומר שאין להם איפה למכור, אז מה? לכן אני לא מבין. כן, בדיוק. יש דרישה, גם עם הדרישות האלה של אספנים היא מתחת לשולחן. אז ככה שאנחנו בכל מיני מעברים שהם מנסים להעביר אותם בכל מיני צורות שקרים. ואיך זה שאנחנו לא מצליחים להתגבר על זה, וזה דווקא מתגבר יותר? תראי, שוד העתיקות, יש לנו, אנחנו מדברים כמעט על 2,600 אתרים, אי אפשר לשים פקח בכל אתר ואתר. זה גם שטח עצום. זה דבר, זה שטח עצום, הם מנצלים את הנושא של לעבוד בלילות, לעבוד בשישי שבת, מאוד קשה. מה גם שאנחנו מבחינת האמצעים, יש לנו סך הכל שני פקחים. תגידי, אבל תוך כדי זה אתם מוצאים אמצעים מעניינים? בזכות השוט הזה, למרות שהוא לא אינסיטו, כאילו, הוא לא, אנחנו לא יודעים מאתרו, אבל האם מצאנו דברים... יפה, מה שאנחנו עושים זה גם למנוע את השוט עצמו מצד אחד, אבל מצד שני גם להחזיר לנו... הנה, מה אנחנו רואים פה למשל? להחזיר לנו את כל הממצאים העבודים, מה שאנחנו קוראים. אז הנה, פה דוגמה יפה, שעכשיו באזור בית לחם, קיבלנו מידע על מטבעות שבן אדם מחזיק, ואנחנו פעלנו כדי להחזיר את המטבעות. אנחנו יודעים איזה תקופה הן? נדמה לי שראיתי עוגן ינאי, אני לא בטוח. בדיוק, אז יש פה... זה חשמונאי. אנחנו מצאנו כמעט איזה... יש פה גם ביזנטים. 260... הארכיאולוג שבחצץ. 260 מטבעות. אני הבאתי במקרה... או במקרה. במקרה. הבאתי דוגמה למטבעות שכבר ניקינו, אלה מטבעות שתפסנו עדיין לא עברו תהליך של ניקוי. אבל אם אנחנו מסתכלים פה, אנחנו רואים שלושה שיבולים. זה מטבע של אגריפס הראשון. כן, אגריפס הראשון נדמה לי תחילת מאה ראשונה לספירה. 41. 30 שנה לפני המרד. כן, בדיוק, בקטע הזה. יש לנו גם מטבע נוספת שהבאתי, של אלכסנדר ינאי. זה מאה לפני הספירה. אנחנו רואים בדיוק את הכוכב. כן, זה העוגן, כי הוא השתלט על הרי, צריך להסביר לצופים שלנו. אלכסנדר ינאי, המלך השמונאי, שהשתלט על המון הרי חוף. וגם הראשון שקרא לעצמו מלך. מלך, וגם הוא השתלט על הרבה הרי חוף לאורך ארץ ישראל. אחד הסמלים שלו במטבעות זה עוגן. זה נכון. אז פה יש לנו במכלול הגדול הזה שמוצג פה לפניכם, יש לנו מטבעות מבית שני ועד בעצם כמעט התקופה הצלבנית ואחריה. ככה שאנחנו רואים שהבן אדם הזה היה בעל יכולות להשתמש במכשיר זה, ואנחנו מדברים על סדרי... הנה, אנחנו רואים גם ציוד, מגלי מתכות. בדיוק, אז זה חלק מהדברים שאנחנו מצאנו. לא, מה שאתם רואים כרגע... מקודם ראינו, כן, מה זה? בדיוק. פה אנחנו רואים חוליות ועיתורים, זה כל מיני... אז זה מצאנו פריטים ארכיטקטוניים, אל אחד שיושב במרכז אדמות חקלאיות, איזה בית, והתחיל לאסוף לעצמו כל מיני פריטים ארכיאולוגיים. כמו המשקוף שראיתם מצד אחד, אם יש לנו עמודים וכותרות, ואפילו אבני בליסטראות אנחנו מצאנו. מצאתם. כן. חנניה, העורכת שואלת אותי עכשיו על תל ארומה, יש שם איזה בעיה?
שאלו, אתם יכולים להתעסק עם זה, זה שטח חי, אתם יכולים, מה לענות לעורכת? תל הרומה נמצא בשטח בי, לנו אין שום סמכות. אין לכם שום סמכות. אין לנו שום סמכות בשטח בי. אחד הדברים... יש לו זיהוי לתל הרומה? אנחנו יודעים איזה עיר מקראית זאת? יש כל מיני השטרות, אבל אנחנו לא עשינו חפירות שם, אז אני לא רוצה להיכנס לכל מיני ספקולציות שאנחנו כרגע לא יודעים בקטע הזה. אבל הנקודה המרכזית היא באמת הנושא של ההתגברות של השוט שאנחנו מנסים ככל יכולתנו... כן, גם תפסתם, הבנתי, חוליית שודדי העתיקות. תפסנו באלמית לא מזמן. אלמית זה ליד הנתות, צריך להדיר מזרח לצומת ריזמה. אנחנו מוצאים שם חלק מהפעילות שלנו, ואני מקווה מאוד שבסופו של דבר נקבל תוספת אמצעים כדי שאנחנו נוכל להגביר את זה. אני חושב שמגיע לכם. יישר כוח, חנן יעזמי, כל הכבוד ליחידת קמ"ט, ארכיאולוגיה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה גם לך, איילת אמרם. תודה רבה, שמעון. אני אהיה פה גם מחר. אני לא יודע אם איילת, חנן יהיה בטוח שלו. להתראות לכם.